שלום, שמי תמי. אני, הייתה לי דירה למכירה, שבמשך למעלה משמונה חודשים ניסיתי למכור אותה ולא הצלחתי. עד שהתפרצה אליי הבית החבצלת, שהיא מדהימה ומהממת, שבאמת בהתחלה רציתי לזרוק אותה מהבית, אבל נתתי לה צ'אנס, הגעתי למשרד, ראיתי אנשים מדהימים, והחלטתי שאני נכנסת לעסק. אנשים הגיעו, יותר מ-1,350,000, וגם לא רצו לקדוץ, כאן נגמרה לצד הטוב ביותר, קיבלנו מחיר שאף אחד לא האמין שנקבל. קיבלנו 1.5 מיליון, שבאמת סכום אדיר, ופינוי כמו שרצינו, ואנחנו מאוד מרוצים. אין לי מילים אפילו להגיד, אנשים מקצועיים, רונן, חבצלת, עומרי, אנשים מדהימים, אנשים שיד ביד הלכו איתי לאורך כל הדרך. אין לי מילים להגיד, אנשים ממש מקצועיים, מדהימים, חמים, אוהבים. אוהבת אותם, מאוד, מאוד, מאוד. מאחלת לכם שבאמת תצליחו כמוני, אני מאוד מעריכה. אוהבים אותם ומאחלים לכם שתצליחו כמונו. בהצלחה לכולם.